הכנר הווירטואוז אדריאן יוסטוס הגיע לנווה מונוסון למטרת התרמה למועדון רעים. הקהל נהנה מנגינתו, הקשיב ושיתף פעולה באווירה טובה. במועדון רעים בנווה מונוסון נערך קונצרט שמטרתו איסוף תרומות להמשך פעילות המועדון. הופיע לפנינו בהתנדבות הווירטואוז הבינלאומי אדריאן יוסטוס, עולה חדש ממקסיקו. Quiero mirarme en tus ojos, estar cerca, muy cerca de ti. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. הוא ניגן מגוון יצירות, מבח ועד בולרו ספרדי. נגינתו המופלאה ריתקה את כולנו, ואישיותו שבתה את ליבנו. בעזרת התרומות הנדיבות, אנו ממשיכים בפעילות קהילתית, אכפתית ותומכת.